שישה בשקיק, כתב לוין קיפניס, בואי לידי שאין אותי רואה כך. מעשה בשקיק, שקוף דקיק, שאף עם הרוח, בעד החלון הפתוח, ובדרך הכרם, שכב לנוח. בשקד, שקדן, צהב אב, זהב אב ודפק. טפיק, טפוק, טפיק. משם בשקיק, אין קול ואין עונה. קפץ ונכנס פנימה. בא אדמוני מר תמר. דפק על השקיק ואמר. טפיק, טפוק, גם את אופיר. משם בשקיק. עכשיו אמירה, עכשיו אופיר אומרת. לא. טוב. אז את רוצה להגיד? אני, מי בפנים? שקד שקדוני. ואתה, מי אתה? אני, תמר תמרוני. אפשר להיכנס? כן, בבקשה. רגע, צריך לעשות ככה, שאני קפוץ. קפץ ונכנס פנימה. אוי, אבל אין לנו את גילי הקץ, טוב, במראה. הלכה ובאה. בוא נעשה ככה. גברת, בסדר, טוב, עד שנגיע אליו. בא חרוב דק ארוך, משקשק תוך תוך, טפיק טפוק טפיק, מי שם בשקיק? אני שקד? שקדוני. אני תמר? תמרוני. ואתה? מי אתה? אני חרוב חרובוני. אפשר להיכנס? כן, בבקשה. נכנס. רגע, תחזיקי, הוא קפץ. קפץ ונכנס פנימה. הפעם אני. הלכה ובאה גברת תאנה גרגרת. והיא דופקת ואומרת. טפיק, טפוק, טפיק. משם בשקיק. אני שקד. שקדוני. אני תמר. שקדוני. אני חרוב. חרוני. ואת מי את? אני גברת תאנה גרגרת. אפשר להיכנס? קפצה ונכנסה פנימה. הלכה ובאה בננה חומה רעננה. פיק, טפוק, טפיק. משם השקיק. אני שקד? שקדוני. אני תמר? תמרוני. אני חרוב? חרוני. ואת? מי? רגע, ואני... ואני... תאנה גרגרת. ואת מי את? אני בננה רעננה. אפשר להיכנס? בבקשה. את צריכה להכין את השקית פתוחה. איך כולם ייכנסו? נכנסה פנימה. בא... לא, אני! לא נוספי אותו, זה הרי כלולי פולדה. בא תפוז הדור, מתגלגל כמו... כדור. טפיק, טפוק, טפיק. משם בשקיק. אני שקד. שקדוני. אני תמר. תמרוני. אני חרוב. חרבוני. אני גברת דנה. גרגרת. אני בננה. רננה. ואתה, מי אתה? תפוז גלגלון. תפוז הדור. אפשר להיכנס? בבקשה. קפץ. אוי, לא נכנס. הפעם קפץ ונכנס פנימה. מילא את כל השקיק. את צריכה להראות עכשיו שהשקיק מלאה. כן, ככה, להראות לאמא. השקיק מלאה. השכים בבוקר גילי הקט לברך את השקדיה לט"ו בשבט. הוא מצא את השקיק, את כל המגדנות, תציע עכשיו את כולם, לא מציעים עכשיו את כל, את כל המגדנות הוא הריק. עכשיו אומרים ביחד למצלמה, ט"ו בשבט שמח. אחד, שתיים ושלוש. ט"ו בשבט שמח! זהו,